ערב טוב, עם ישראל היקר מירושלים, בירתנו הנצחית והשלמה, לא כמו בתוכנית המאה, אתם יודעים, אני מזכיר את זה כאן באופן קבוע. אנחנו עם תוכנית נוספת של האולפן הפתוח, התוכנית שלכם, הכל שלכם מהבית, על מה שאתם רוצים שנדבר, הסרטונים שלכם, התגובות שלכם ברשת החברתית, והנושאים שאנחנו מעלים כאן, יהיו איתנו גם כל מיני התפתחויות בנושאים השונים. אתמול חברת הכנסת איילת שקד לקחה על עצמה את הנושא של פייסבוק, יש כבר התפתחויות, נהיה איתכם בהמשך גם עם עדכונים בנושא הזה. אבל לפני הכל משהו כזה חשוב, אתם יודעים, לפני איזה שעה קלה, שוב, שמעו בעוטף את השריקה הזאת, את ה... עוד רקטה, זה חזר. וזה מגיע אחרי ה$50 מיליון, הם מקבלים כסף, ואז מפעילים את הרקטות, זה הכל כזה ביחד, אבל זה אנחנו רגילים, על זה אני לא מדבר. יש עוד משהו שאנחנו רגילים, אבל חשבנו שאולי הפעם זה יהיה שונה, אבל התרגלנו, פוליטיקאים. גנץ, אשכנזי, אשכנזי, גנץ. אצלנו לא יעבור כסף, אין סיכוי. אין סיכוי שיעבור כסף לחמאס. אין סיכוי. מי חתם? מי חתם? שר הביטחון. מי שר הביטחון? אנחנו יודעים, כן, במערכת הביטחון מסכנים לא יודעים, החליפו להם כבר 4 בשנתיים, אבל בסדר. גנץ חתם. ואשכנזי מה אמר? כלום, אין ציוצים, אין בחירות, כלום, הכל בסדר. ואז... הגיע הרקטה, אדון גנץ ואשכנזי, מה עשיתם? איפה הציוצים נגד נתניהו? מה? או נגד עצמכם, או אולי אשכנזי נגד גנץ וגנץ נגד אשכנזי? לא הולך? שרתם את זה ליעלון? איי, הפוליטיקה הישראלית, פוליטיקה הישראלית. טוב, זה מה יש. אנחנו נפתח קודם כל עם חבר הכנסת מתן כהן. אני חייב פעמים, אתה יודע, ככה לשחרר. זה מדהים אותי מה שהולך כאן. מונולוג מרשים מאוד. התרגלת לזה כבר שאתם יודעים, אצלכם בפוליטיקה אומרים ככה ועושים ככה, כמו בגשש. אמר את זה גנץ, אמת לשעתה, לא? כן, לא, אני לא יודע אם הוא הבין מה שהוא התכוון, אבל כן. אבל טוב, אנחנו חוזרים לעניין הזה. תגיד לי רגע, באמת, מה אתם עושים באופוזיציה? מה אנחנו עושים באופוזיציה? כן. מנסים להחליף את הממשלה. ו... אם היא תשבו, אתם... אתה שואל איך הגענו לשם? הרי לא, אבל אם תחליפו את הממשלה, הרי אם אתם תשבו עם נתניהו בפעם הבאה, כי הרי הוא ייבחר. אז מה זה להחליף את הממשלה? אנחנו רוצים עכשיו ש... הממשלה הזאת זה ממשלת שמאל על מלא, בסדר? הממשלה של גנץ ונתניהו, ממשלת שמאל, שמאל מדיני, שמאל כלכלי, שמאל משפטי, הכל שמאל. ימין הוא שמאל, רק שמאל ושמאל. ולכן אין, אנחנו רוצים להחליף אותה. עכשיו אנחנו רואים שגם אומרים קורונה, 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 אבל הם לא מתכוננים לקורונה. אנחנו ראינו היום את נפתלי בנט, עומד על במת הכנסת, מתחנן לממשלה, יאללה, תעשו משהו עם הקורונה, תמנעו את הסגירה של המדינה, כלום לא קורה. אז אם הם לא מטפלים בקורונה, והם הם רק שמאל, אז כדאי להחליף אותם. אבל היום לכם אבל סיבות להיכנס כביכול. ברור, בועז, אבל אז הממשלה, אתם לא מחליפים אותה. בועז, רצינו להיכנס, רצינו מאוד להיכנס. אבל נתניהו הראה לנו את הדלת החוצה, הוא פרק את בלוק הימין דה פקטו, השאיר אותנו בחוץ. מה נעשה, כאילו, אם לא רוצים אותנו? אבל בחירות הבאות זה ברור שהבלוק הזה הרי יתחבר שוב. אני, שוב, הרי אתם לא תשבו עם יזבק, אתם לא תשבו עם השמאל. ברור שאנחנו לא נשב עם יזבק, אנחנו נעשה מה שהכי טוב לימין. הבלוק הזה נגמר, בסדר? האחווה הזו, הבלוק הזה שאנחנו הולכים ביחד... זמנית לפחות נגמר. נגמר. מה יהיה, אנחנו נראה מי הכי נכון לימין, מי הכי יכול לקדם את העמדות שלנו, שמסתבר שאנחנו היחידים באמת שמקדמים עמדות ימין אמיתיות. ובאמת זה מה שנמליץ. הזכרת לפני רגע את הדברים של בנט היום, שאני חושב שהם חשובים, העצמאים, כל הדברים האלה. אתה גם, הנושא של השולמנים הרי קרוב אליך, אולי גם נדבר על זה, אבל שמעתי את הדברים של בנט, אבל בין השאר הוא אמר משהו שלי אישית הפריע. הוא אמר, לא מעניין מנדלבליט שמנדלבליט. זה מעניין את כל המדינה. ואצלכם במפלגה כולם... דגים כמו בליכוד, גם אצלכם דגים בעניינים האלה. אנחנו לא דגים, מה פתאום? אנחנו... לא מעניין אותך מה יש בקלטות, לא מעניין אותך. בועז, מאוד מעניין אותי מה שיש בקלטות. אני חושב שמעל הראש של מנדלבליט מרחפת עכשיו עננה גדולה של חשדות, ואני חושב שהוא צריך עכשיו, מיוזמתו, לבוא ולהגיד, אני רוצה שכל הקלטות שאני מוקלט בהן, הציבור ייחשף אליהן, וכולנו נבין מה קורה בתוך הקלטות האלה, כי מה שקורה עכשיו זה נורא והיום. באמת שיש לנו יועץ משפטי לממשלה, שמעורב בכל כך הרבה פרשיות שמשפיעות על השלטון במדינת ישראל, רובצת מעליו כזו עננה, חייבים לפוגג את העננה הזו. טוב, יפה, אני חושב שאתה הראשון בימינה שמדבר על העניין הזה, כולם באמת מכרישים כששומעים מנדלבליט.
אני לא מדבר על אחרים, אבל אומרים שאלה שחוששים, חוששים שיפטרו להם ויעשו להם כל מיני דברים. כנראה שאתה נקי. לא, זה לא רק אני, תראה את כל המפלגה שלנו. גם בנט, גם הילד שקד, גם סמוטריץ', גם אופיר סמוטריץ'. אבל לא מדברים בעניין הזה, כולם שותקים. כולם שותקים, אף אחד לא דופק על השולחן, אומר אני לא מוכן לשתף פעולה עם דבר כזה עד שלא חוסמים את העניין הזה. אבל בוא, אז אנחנו מתעסקים במהות. ואנחנו יודעים שאנחנו, כבר מ-2013, בנט ושקד, מנסים לעשות רפורמות במערכת המשפט, לקחת את מערכת המשפט למקום אחר, אבל מי שעצר אותם כל הזמן היה הליכוד ונתניהו. אז עכשיו שפתאום זה חורך את שולי גלומתו של נתניהו, כולם פתאום נזעקים, אבל אנחנו בעניין של מהות. והמהות היא שמערכת המשפט חייבת לעבור שינוי דרמטי. הפרקליטות, בתי המשפט, שיטת מינוי שופטים, שיטת מינוי היועצים המשפטיים. רק לפני שהגעתי לפה דיברתי בכנסת על החוק שאני עומד להגיש ביום ראשון, על שיועץ משפטי של שר יהיה משרת אמון. כן. אנחנו מדברים על זה כל הזמן. לא רק ש... ככה זה צריך להיות. נכון, לא רק שזה נוגע במישהו... לא יכול לעבוד אחרת. אז שלא ידברו איתנו על מערכת המשפט. על זה אני חייב להסכים איתך. תגיד לי, היום קיבלתם החלטה, אתם מתכוננים לבחירות, צריך לומר, קיבלתם... לא, אני רוצה להגיד לך משהו על מתכוננים לבחירות. תראה, אני פוליטיקאי בתחילת דרכי. אתה כל הזמן בבחירות. א', אני כל הזמן בבחירות. ב', אני גם לא יודע כל כך עדיין, החושים שלי עדיין לא מספיק חדים. אבל אני יכול להגיד לך שבמשכן, הרחש בחש הוא רחש בחש של בחירות. עכשיו, הרבה פעמים זה שמועות שמגשימות את עצמן, לא יודע לאן זה הולך. כן, לא, אפשר להבין גם מתוך מלך הרוח ומהדברים, וגם אתם קיבלתם היום החלטה לתמוך בנושא הזה של אחוז חסימה, 2%, ולא... אז מסתבר, בועז, שאנחנו... מה, חוששים שלא תיכנסו פעם הבאה? לא, זה ממש... מה לא? זה ממש... בועז, לא. אנחנו לא חוששים שלא ניכנס פעם הבאה, אנחנו משוכנים שפעם הבאה אנחנו נתחזק מאוד, אבל אני אומר לך ש... אבל אמרתם את זה גם בבחירות הקודמות. אבל הסיפור, תראה, אנחנו, התפיסת עולם שלנו היא תפיסת עולם של ימין ליברלי. וליברלים, בתפיסת עולם, חושבים שבגדול, ברגע שיש לך מנדט, נא תייצג אותו בכנסת. אנחנו אומרים, תודה מה, לא מנדט, שני מנדטים. אבל גם שהעלו את אחוז החסימה, הח"כים של המפלגה שלנו לא תמכו בדבר הזה. אנחנו לא חושבים שזה מהלך נכון. אבל ממי אתם מביאים בוחרים? סתם ככה, אתה מעלה לי את הנקודה הזאת, ממי אתם מביאים בוחרים היום? אנחנו... אתה אומר ימין ליברלי, ממי אתם מביאים בוחרים? אנחנו הימין האידיאולוגי... מהליכוד? אנחנו הימין האידיאולוגי האמיתי, ואני חושב שהדבר הזה עכשיו נחשף עוד יותר. שבסוף, הליכוד... הוא כל הזמן עסוק בלדבר דברי ימין, אבל בפועל במעשים לא קורה כלום. ואנחנו, אלה שבאמת גם מיישמים ימין, אני חושב דרך אגב שזו הסיבה שנתניהו מעדיף שנהיה באופוזיציה, כי לא נוח לו כל הזמן ליישר קו עם נפתלי בנט. הוא מעדיף שאנחנו נהיה באופוזיציה, ויהיה לו שקט בתוך הקואליציה שלו. תגיד, מתן, היה ותעלה ההצבעה בנושא הריבונות. אני אומר היה ותעלה כי... אתה לא בטוח. אני בטוח שלא. אוקיי. אני האמת שבטוח שלא, אני רואה לאן זה הולך. אני לא מדבר למחלוקות מימין. דבר דווקא בין מה שהולך להיות בין כחול לבן הליכוד, יש אינטרס כזה או אחר שזה לא יעבור, מבחינת התנהלות ובחירות, אבל היה וזה יעלה. אתם תצביעו במתכונת הנוכחית של הריבונות, כמו שאנחנו מכירים אותה עם המפה הזאת ועם כל הדברים, אתם תצביעו בעד או נגד? תראה, כמו שזה נראה עכשיו, לפחות בפרסומים שיש, הרי בנימין נתניהו מחזיק את זה קרוב לחזה, הוא לא מראה לאף אחד המפות האמיתיות, אבל כמו שאנחנו מכירים את המפות של עכשיו, זה מפות נוראיות, זה מפות שאומרות דה פקטו הקמת מדינת טרור פלסטינית באמצע מדינת ישראל, זה אומר שיש לנו התיישבויות מבודדות שחונקים אותם. אבל עם כל האמירה הזאת שעכשיו הפלסטינים הרי לא יקבלו את זה, הערבים לא יקבלו. אבל יש פה דה פקטו, כאילו, השאלה איזה נרטיב צומח מהתוכנית הזאת. האם צומח פה נרטיב של סוף לחלום ההזוי הזה של מדינת טרור פלסטינית באמצע שטחי מדינת ישראל, או שנותן להם תקווה שהנה אנחנו מקימים מדינה פה. והתוכנית של עכשיו היא מביאה מדינה פלסטינאית מלא מלא. וזה דבר שהוא אסון, אבל אנחנו הראשונים שרוצים הרי ריבונות, נפתלי ואילת היו הראשונים שדיברו על ריבונות, כולם חשבו שהם מזויים, הם הכניסו את המילה ריבונות בכלל לשיח הציבורי, עד כדי כך שנשיא ארצות הברית היום מאמץ את הז'רגון הזה. אנחנו רוצים ריבונות, אבל אנחנו בשום פנים ואופן לא נהיה מוכנים שיחד עם הריבונות הזאת תבוא מדינת טרור פלסטינית. טוב, וזה אין לי מחלוקת איתך בכלל. אני אישית כל הזמן אומר שצריך להכיל עוד לפתוח את פרשת לך לך. כתוב בפירוש של מי זה ומה זה, ולא צריך את כל המשחקים מסביב. אני גם חושב שהקושן שלנו זה התנ"ך. אני גם אמרתי את זה בתוכנית של קולגות, לא רוצה להזכיר את שמם. צחקו עליי, שאמרתי, זה נחלת אבותינו. מה זה עשו ממני צחוק? נחלת אבותינו, מאיפה אתה מביא את הדברים האלה? טרפפו, טרפפה. שמה הם גרים פה? לא, אז אני גם שואל. כן, נחלת אבותינו. מעניין, כן, תבחרו בשוויץ, אז למה אתם גרים כאן אם אנחנו לא זה? תשמע, אני רוצה רגע ממש לפני סיום לשאול אותך. היום דיברת על ועדת הכנסת, על נושא שוק הביצים. בואו ניקח את זה גם עם העצמאים. כל הדברים שקורים עכשיו כחלק מגל שני אולי של קורונה שהולך להיות. תראה, אתה מערבב פה כמה נושאים. הכל ביחד, כן, אבל הכל קשור. אז דבר ראשון, אנחנו, במפלגה שלנו, אנחנו מאוד בעניין של לתמוך בבעלי עסקים ועצמאים. כי הם אלה שהם לוקחים את הכלכלה הישראלית על הכתפיים שלהם, במשך שנים ארוכות,
והמדינה עסוקה כל הזמן בלהפריע להם. ואני אומר לך שהבקשה של השולמנים זה בשגרה, פשוט תעזבו אותנו, תנו לנו לעבוד, תנו לנו את כוחות, את היוזמה שלנו. לא פוליטיקה. לא פוליטיקה. עכשיו אני אומר לך, אני באמת מוביל איזושהי שדולה של בעלי עסקים ושולמנים בכנסת, אבל יחד איתי יש מכל המפלגות של הבית. וזה חשוב, כי באמת, אתה יודע מה, פוליטיקה בצד, האנשים האלה מחזיקים את הכלכלה על הכתפיים שלהם, אנחנו חייבים להיות שם בשבילם. עכשיו רגע על מגדלי הביצים. תראה, היום זה משק סובייטי, הניסיון לתכנן דברים מלמעלה הוא עזוי, בישראל 2020, מה שהתאים בהקמת המדינה, לא יכול להיות שהוא ממשיך להתאים היום, ואנחנו יודעים שביצה בישראל עולה כמעט פי שתיים באירופה, והאיכות שלה היא לא מתקרבת לרמה, אני לא רוצה להעליב אף אחד. ואנחנו מצד שני גם לא רוצים לפגוע בחקלאים, שזה מטה לחמם, הם גרים על גבול הצפון, היו החלוצים שלנו, שלחנו אותם לשם לגור במרגליות, בזרית, באביבים, אנחנו חייבים לדעת להיות שם בשבילם. אז אנחנו, אפשר לתמוך בהם בתמיכה ישירה בכל מיני דרכים, ועדיין לפתוח את השוק הזה לתחרות משמעותית שתוזיל לכל עם ישראל את הביצים. תגיד לי רגע לקראת סיום, אתה בא, יש לך רזומה אדיר בצבא, צריך לומר. מה לעשות, זאת המציאות, אפשר לקנא ברזומה הזה, צריך לשים את הדברים על השולחן. כשאתה רואה היום את המצב, ראית את נפתלי בנט במשרד הביטחון, והוא עשה עבודה מצוינת, אין בכלל ויכוח על כך, אתה רואה היום את גנץ, אתה רגוע? אני לא רגוע, כי אני יודע שגנץ, גם כשהוא היה רמטכ"ל, זה לא בדיוק עבד כמו שצריך, ואני חושב שאנחנו רואים את זה כבר על התחלה. תראה, נפתלי בנט, למשל, מצא דרך יצירתית לעצור את התשלומי הכסף לטרוריסטים על ידי הרשות הפלסטינית. בא גנץ, ובערך בפעולה הראשונה שהוא עושה, אחרי שהוא נכנס להיות שר ביטחון, הוא עוצר את התקנה הזו, ובעצם כסף יכול להמשיך לזרום עכשיו לטרוריסטים. עכשיו, הם מריחים חולשה. הנה, פתאום יש רקטות, פתאום יש בלונים. אני מודאג. זה גם מה שמוכיח שלא ראש הממשלה תמיד מחליט בעניינים האלה, כי הנה בנט הצער והנה גנץ... בואו לא ניקח לראש הממשלה את המקום שלו, יש לו את הכבוד שלו. היית חייב, היית חייב. לא, אני, בסוף ראש ממשלה, אבל אנחנו ראינו שכששר ביטחון חזק ידע גם להילחם באיראנים בסוריה, גם בטרור בעזה, גם בטרור ביהודה ושומרון, ידע באמת להכאיב להם במקומות שכואבים להם, ועכשיו לצערי... גם יש אספקטים או ראייה ביטחונית גם לנושא של השוק הסיטונאי בחברון, ועוד דברים שהם משלימים את כל הקשר. ועכשיו לצערנו זה מתרופף. חבר הכנסת מתן כאן, הזמן רץ לנו, עבר לנו מהר. תודה רבה. תודה שהיית כאן. אחרי ההפסקה היו כאן עורך דין אילן ציון, עורך דין אילן חג'בי, אביחי חג'בי, וגם הסרטונים שלכם, בגץ, חגיגות, כל מה שאתם רוצים יהיה כאן. יש לנו זמן, עוד מעט. האולפן הפתוח, חזרנו, חברים יקרים, גם עם התגובות שלכם, הסרטונים שלכם, עורך דין אילן ציון מצטרף אלינו. אהלן, אהלן. אהלן. משהו חדש מבגץ ככה? בגץ, איזה... אני תמיד רואה אותך, אני רואה שופטים. לא, משום מה אני רואה שופטים. יהיו דברים שאני אגיד. אביחי חג'בי, גם כשאותך אני רואה שופטים, אבל גם, בוא נגירה לזה ככה, התנכלות ליהודים. עוד מעט אנחנו נדבר על זה באריכות. באריכות, גם בנושא הזה. בינתיים אריאל קופיק כותב כאן, מתן כהנא, אני משוכנע שהביצועים שלו באוויר היו טובים יותר. אנשי צוות אוויר ידועים באמירות אמת, לשקר, לא מתאים לו. טוב, אני לא יודע לאיזה דבר הוא דיבר כאן בעניין הזה. אופר ידגר כותב, ימינה, שכחתם שאנחנו מצב הזה בגלל פרישה של ימינה מהליכוד. ועוד ועוד תגובות. מה עוד יש כאן? אופיר יצחקי כותב, מי שהביא את מנדלבליט זו ועדת האיתור, ועדת תואר המידות וכו' וכו'. אבל מה שכן, ראינו כאן את מתן כהנא מימינה, אני חושב שזו פעם ראשונה שמישהו מימינה קורא לפתוח את קלטות מנדלבליט. כן, אבל דבר מאוד חשוב בנושא הזה, שבפני ועדת האיתור בטוח, הם לא ידעו שהתיק בעניינו של היועץ המשפטי לממשלה הוא מב"ד. מה זה מב"ד? מב"ד זה ממתין לבירור דין. זאת אומרת, התיק בפועל לא נסגר מעולם, לפחות על פי הפרסום שנעשה בערוץ הזה. עכשיו, שתבין. על פי יוסי פוקס, כן, עורך דין יוסי פוקס. עכשיו, אני רוצה להגיד לך משהו. במקרים של מקצועות הרבה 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 יותר, אני אגיד, הם פחות נחשבים מאשר להיות היועץ המשפטי לממשלה, כשיש לך מבד, אתה לא יכול לכהן, ואתה לא יכול להיות גם ולא להיות במשרה. כך למשל מורה שנפתח לו תיק מבד, הוא לא יכול ללמד. מערכת החינוך קודם כל משעה אותו. אז שים לב, בעניינו של היועץ המשפטי לממשלה, תיק מבד ואומונה. זה מוכיח רק דבר אחד, זה מוכיח א', שוועדת האיתור לא הייתה חשופה לעובדה שמדובר בתיק מבד, שתיים, זה מוכיח את העובדה שבפרקליטות, מה שנקרא כיסחו, או יותר נכון, הם עשו איזשהו טיח
לכל הנושא הזה. ושלישית, זה גם שבבגץ, כשפרקליטות המדינה הופיעו בבגץ, לאור הבגץ שהגישו בנושא, הם גם לא דיברו אמת בפני השופט. מה שזה מוכיח בעיקר, בעיקר, שכתבי האישום נגד ראש הממשלה בנימין נתניהו נעשו בניגוד לחוק. אין ספק. הוא לא יכול בכלל, הוא לא יכול להגיש, אין, אדם... אין לו את הסמכות. אגב, יאיר לפיד ככה מנסה אותי כל פעם כזה, זורק כזה, אתמול הוא כתב, הנה זה מתחיל, כך הוא כתב בטוויטר, הנה זה מתחיל, מזכיר לכם איך זה עובד. קודם בועז גולן, אחר כך יאיר נתניהו, אחר כך כל ערוץ 20 והשדרנים ברדיו, ואז מיקי זוהר וכל הקואליציה. טוב, קודם כל, אדון יאיר לפיד, הוא הגיב על זה שכתבתי שכתב האישום שהוגש נגד ראש הממשלה בנימין נתניהו אינו חוקי, מאחר והוגש על ידי אדם מנדלבליט שנבחר לתפקידו בדרך שקרית ובניגוד לחוק, וכל מערכת תקינה ברחבי העולם וכולי וכולי, כתב האישום הזה היה מתבטל. זה, מי שרוצה קצת לראות, להבדיל, להבדיל, זה לא קשור לעניין, אבל מי שרוצה שיראה בנטפליקס את פרויקט החפות, שילמד איך זה שתופרים, ואז מתבטל, גם אחרי שנים. אז זה בערך דומה. זה אפילו לא היה מוגש גם, בוא נעשה סדר. בדיוק, זה אפילו לא היה... לא היה מוגש, ודאי שהיה מתבטל בסיטואציה. לא היה מוגש אפילו, אבל בסדר, טוב שיאיר לפיד חושב שאני ראש ממשלה, אני מצייץ וכולם אחריי. יאיר לפיד, לא עובד ככה. מה עם המכתב והתראה? הטבעה נתקעה באיזשהו... לא, מכתב הוא שלח. רגע, איפה הטבעה נתקעה? אני רק רוצה לדעת בתור עורך דין. הוא גם שלח מכתב, ואני גם שלחתי מכתב תגובה. הבנתי. עם בקשה. כן. עברו כבר כמה חודשים, ואנחנו... והבקשה עומדת בעינה. לא, אנחנו כבר... עורך דין אייל פלטה כבר הכין את הבקשה השנייה. חופש המידע. כן. הרי אנחנו ביקשנו בתגובה ממנו, במכתב התראה שלו, שהוא לא טבע אף פעם. אגב, מגנץ עד היום אפילו מכתב עוד לא הגיע, הבטיח לי 2.5 מיליון. שיהיה מעניין, משהו, כלום אין. אין לו בטח כסף שלם את האגרה אחרי הפעילה הזאת, אבל בסדר, אבל מיאיר לפיד, ביקשתי, פנינו בבקשה לקבל מידע על כל הפרסומים של כל יש עתיד, של כל זה שלהם ברשת החברתית, כמה עלה עד היום, כמה שילמו, כמה כל אחד, עוד לא קיבלנו כלום. אל דאגה יאיר, אנחנו נקבל הכל. איך כתבת, זה מתחיל? אנחנו התחלנו איתך גם כן, אנחנו נביא את הכל. טוב, בואו נספיק לקפוץ לקורל סבג עם ה... טור המעניין שלה, וכבר נדון בו. הנה. היי בועז, איך קורה שראש הממשלה בנימין נתניהו מאפשר לאבי ניסן קורן לקיים בתפקיד שר המשפטים, כאשר אבי ניסן קורן מגבה כל הזמן את כל הקלקולים במערכת המשפט, את בגץ ואת מנדלבליט ואת כל הפרשיות האחרונות? אילן, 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 אילן. יש לנו שר משפטים מדהים, כנראה... אתה יודע, יש כל מיני פרסומים מהעבר שאני זוכר שיפתחו לו ככה ויחקרו ככה, זה נראה כאילו שמור לי ושמור עליך. תראה, אני... האמת היא שניסנקורן לא מפתיע אותי. ניסנקורן נמצא במפלגה שמראש חרתה על דגלה לייצג בעצם את שופטי בגץ, כבר דיברנו על זה. לכן ההתנהגות שלו מאוד הגיונית. הוא מגן בחירוף נפש של בגץ, לא משנה מה קורה. לדעתי, ההבנה המשפטית שלו היא מאוד מצומצמת. כמו שאני זוכר, לדעתי, היא מקיימת בכלל. הוא היה לדעתי יושב ראש הסתדרות, נכון? לוחם למען העובדים או משהו כזה. והוא בסך הכל מדקלם סיסמאות. אני לא חושב שהוא רוצה לבדוק משהו. זה לא מישהו בכלל, זה מישהו שנמצא שם פשוט כי הוא נמצא בכחול לבן. עכשיו, לגבי השאלה של הסופה שלנו, קורל, זו בדיוק תוצאה, זה בדיוק תוצאה של הבחירות. הייתה פסיקה, הייתה קביעה של הציבור. בחרו בעצם ב... נתנו 58 מנדטים לצד אחד, ומנדטים, וכמובן לא היה רוב, ולכן נאלצו להקים את הממשלה הזו. ברגע שהוקמה הממשלה הזו, וזה ממשלת אחדות, אז אין מה לעשות, צריך לקבל את זה, ולא ניתן לעשות דבר. לפני מילה אחת שלך על ניסן קורן, ולקורל, רק דובר צהל מעדכן, רק נעדכן שכלי טייס של צהל תקף לפני זמן קצר תשתית המשמשת לפעילות תת קרקע של ארגון הטרור חמאס. בדרום רצועת עזה, בנוסף טנקים של צהל, תקפו עמדות צבאיות של הארגון, התקיפות בוצעו בתגובה לירי הרקטה שהוגרה מרצועת עזה לעבר שטח ישראל, סליחה, מוקדם יותר הערב. מה שמצחיק אותי תמיד בהודעות האלה, תקפו תשתית המשמשת לפעילות תת-קרקע של ארגון הטרור חמאס. זאת אומרת, צהל מכיר את המטרות האלה שנמצאות שם 3,000 שנה, ומחכים. למה מחכים לרקטה? טוב, כן, ניסן קורן, קצר. אני מרשה לעצמי להגיד שהוא שר משפטים שאין לו מושג במשפטים. חלק, אגב, משלל האמירות שלו זה שהוא יהיה חומה בצורה, ועכשיו הוא מתנהג בדיוק כמו חומה. לא רואה, לא שומע, לא יודע. רק עומד בתור חומה. עכשיו, כל הניסיון הזה לצייר שכאילו יש רק... לצד הימני בעיה עם בגץ. אני מזכיר את כל האנשים שהם חלק מהשמאל, כמו טומי לפיד
וחיים רמון, שאומרים באופן ברור, תומי לפיד מכינה את הפרקליטות כיחידת טרור, וחיים רמון גם עם המון טענות כלפי הפרקליטות וכלפי בגץ. אבל ניסן קורן, כמו ניסן קורן, שמו אותו בתור איזושהי בובה שצריכה לעמוד על נתון מסוים, מבלי שהוא שומע, מבלי שהוא יודע, מבלי שהוא מבין, והוא מחליט שהוא כחומה בצורה. חומה לא שומע, לא יודע, לא מבין, אבל עומד כחומה. זה ניסן קורן, זה שר המשפטים, וחבל. וזה הסרטון של אביחי מולדובן, עם נושא גם כן. בועז ערב טוב. בועז ערב טוב. לצערנו, מהומות והתנגשויות בין שוטרים לבין אזרחים בישראל, כמו בארצות הברית, הם דבר שבשגרה. מצד אחד, אזרחים שמרגישים שהמשטרה פועלת בשיטור יתר, בפרופיילינג, ובשימוש בלתי מדתי בכוח. ומצד שני, שוטרים שמרגישים שהאזרחים מתנהלים בחוצפה, באגרסיביות, ועוברים על החוק באופן תדיר. המשרד לביטחון פנים צריכים להשקיע משאבים ותקציבים כדי שהשוטרים ייסעו עצמם באופן קבוע, מצלמות, ירגישו בטוחים יותר, והאמת תצא לאור. טוב, אזרחים מעלים כאן דברים מאוד חשובים. אני מכיר גם כמה שוטרים שהיו מעורבים בכל מיני תקריות שהפילו עליהן את התקריות האלה ועליהם, והם טענו, זה היה מחצי אירוע, לא כל האירוע, לא ראיתם את האירוע המלא, אנחנו מה שנקרא חשופים בצריח, להבדיל, והשוטרים חוטפים על הראש, באמת הגיע הזמן לטפל ולעזור להם. ברור שהרעיון הזה הוא מצוין, זה דבר שעושים אותו בארצות הברית, לדעתי חובה לתעד, ששוטר בעצם יתעד את האירוע. דרך אגב, זה ייצור מצב שהשוטר יהיה הרבה יותר מחויב לקיים את הוראות החוק כלפי האזרח, ואני חושב שזה דבר שמאוד יחזק את הביטחון. יחד עם זאת, אני רוצה רגע להתייחס בכמה מילים לאותם מהומות. אנחנו ראינו מהומות בארצות הברית, שבהם, כרגע יש מהומות מאוד קשות, זה קצת דומה למהומות שהיו בארץ, זוכר עם האתיופים. יצא לי היום במקרה לשבת עם אחד מנציגי העדה האתיופית, וזה היה פשוט מרתק, שמעתי בעצם המון, הוא התקן אותי לגבי אותה תקופה של אותם אירועים, ומסתבר שהייתה פה הצסה מכוונת של ארגונים, ארגוני קרן, מסתבר שבקרב העדה האתיופית יש מסתבר כמות עצומה של ארגונים שנוסעים בצורה כזו, מסונפים בצורה כזו או אחרת לקרן החדשה. הארגונים האלה בעצם עוסקים בלהציס את האוכלוסייה האתיופית, את אחינו האתיופים, כנגד מדינת ישראל, אוקיי? ואחד הדברים שהם עושים, הם מנסים לשכנע אותם שמצבה מאוד מאוד דומה למצב בארצות הברית. כאילו הם השחורים בארצות הברית, אפילו חלק מהתנועות הם אותו דבר. מדובר בדבר מאוד מאוד חמור. ואנחנו, אגב, כעם, אני סבור, חייבים לעשות, לפעול בכל דרך כדי לחבק את אחינו האתיופים, לחבר אותם אלינו ולחם בכל הכוח בארגוני הקרן. כן, טוב, אבל צריך לומר שהנושא של אביחי מולדובן היה על השוטרים שלנו, והנושא של האתיופים, בני העדה האתיופית, אני מסכים איתך, בלי קשר. אבל רגע, לפני חג'בי, אני מתכתב עכשיו עם השר אמיר אוחנה, שראה את הסרטון, ואומר לנו כך, נטפל בשוטרים. אני הולך להביא תקציבים בנושא הזה של לרשת את שוטרי ישראל במצלמות. מצוין. הוא הולך לרשת, הנה השר רוחנה כבר, אביחי מולדובן, אתה מעלה, השרים שלנו פועלים בזמן, אז השר רוחנה כאן אנחנו מבינים שהולך לתקצב את העניין הזה, ואני כותב לשר כאן תודה רבה, אנחנו כמובן נעקוב אחר הנושא הזה, זה מה שיפה בתוכנית. כן, תראה, כמה נקודות. קודם כל צריך לדעת שהיום שוטרי הסיור, שוטרי הסיור של משטרת ישראל, הם מחויבים כשהם יוצאים לשטח להיות מצוידים במצלמות. זה דבר ראשון. אבל הנה הייתה לי הצעה בכל מיני פורומים שאני אמרתי דבר כזה. ודווקא במשטרת ישראל התנגדו. אני סברתי שכששוטר מגיע למשמרת, הוא צריך להיות עם מצלמה כל המשמרת. למה? משתי סיבות. אחת, זה ישלול כל מיני טענות שמעלים בדיעבד. שתיים, שקיפות. מגבירה את אמון הציבור. ברגע שיש שקיפות ויש צילום באופן תמידי בכל שעות המשמרת, זה מגביר את אמון הציבור. ואגב, עד שהגיעו לכך ששוטרי משטרת ישראל הם לוקחים על עצמם את המצלמות, זה דווקא ההתנגדות הייתה ממשטרת ישראל. ויש לנו, אני אומר לכם, המשטרת ישראל היא משטרה טובה. היא אפילו לא מתקרבת למשטרת ארצות הברית, שהיא משטרה, אני אומר לך, זה שיטור יתר, זה שיטור אלים, שיטור אגרסיבי בכלל, לא קשור לשחורים ולבנים. אבל יש גם, יחד עם זאת, יש גם נקודות של משטרת ישראל, שזה נקודות תורפה, הייתי אומר. משטרת ישראל מתנהלת מול גורמים מסוימים באופן, מה שנקרא, בכפפות של משי, ומול גורמים אחרים מתנהגת בשיטור יתר. קחו את החרדים, למשל, פרקליטות המדינה,
הודיע לבית המשפט, הודו בכך שהם פעלו באכיפה בררנית כלפי למשל המגזר החרדי. טוב, יש גם תגובה מעניינת על המסך, אני רואה שכותבת לוי. רגע, אז עכשיו פרקליט המדינה מנדלבליט יכול לסגור לו יומש מנדלבליט התיק מחוסר אשמה? כן, מה לעשות, כן, הוא יכול. כי אותו לא מעניין ניגוד עניינים, זה מעניין לו את הסבתא, אבל לא העניין הזה שאנחנו מדברים, רק השר אוחנה באמת, שוב, אני מזכיר, כותב לנו כאן בתגובה לאביחי מולדובן, שמדבר על הנושא הזה של השוטרים, שמסתפחים כי לא תמיד רואים את הכל באופן מלא. השר אוחנה הולך לדאוג לשוטרים בעניין הזה, כך הוא כותב לנו, לתקצב את נושא המצלמות, זה כבר בטיפול. אז הנה אביחי מולדובן, אנחנו גם נחבר אותך עם השר, ככה, האזרח והשר, שנראה את כל העניינים האלה. אני מזכיר לכם שרק בחמישי שעבר הצלחנו כאן בתוכנית לחבר את חברת הכנסת מאי גולן לעורך דין אייל פלטק, חוק חסינות חיילי צה"ל. אתמול חברת הכנסת איילת שקד לקחה לעצמה את פרויקט הפייסבוק חסימות של ימניים בפייסבוק. עוד מעט אנחנו נעסוק בזה, נספר לכם מה מתקדם עם העניין הזה ומתקדם עם העניין הזה. חברים, הדברים שלכם מהבית עולים כאן, אנחנו מחברים את נבחרי הציבור. קבלים ביטוי. כדי שהמנור הזה יעבוד, רק ככה זה עובד. דרך התקשורת, הכל עובד, ויש להם יכולת וכוח לעשות את הדברים האלה. אחרי ההפסקה, אנחנו נמשיך גם עם הסרטונים שלכם ועוד כמה דברים מעניינים. האולפן הפתוח, חזרנו חברים, הסרטונים שלכם, השאלות שלכם, התגובות שלכם ברשת החברתית שגם נמצאות על המסך לאורך כל התוכנית, כיף לראות את זה, זה נראה טוב. יפעת אור שחר, כותבת בוקר טוב מניו זילנד, איזה בסה, יש לך עוד יום עבודה שלם לפנייך, אנחנו הולכים לנוח. ניו זילנד, ניו זילנד, בואי לארץ, עזבו אתכם שטויות, וצ'רלי בנמו שהוא מ-LA, גם אתה יש לך עוד יום שלם לפניך, בואו לפה. טוב, רות מרל, למה שאוחנה לא יגיע לאולפן? יגיע, כולם יגיעו. כל אחד בזמנו, היום בכלל יש יום ליל שימורים בכנסת, לילה ארוך. טוב, עורך דין חג'בי, לפני הסרטונים, אני חייב לשאול אותך, אתה מייצג הלקוחות שלך. אתה כל מה שיהודים, מתנחלים... אני משתדל להימצא שם. אני עכשיו משתמש בביטויים של המשטרה, של הזה. אני לא קורא לזה מתנחלים, כן? אבל נוער הגבעות, כל מה שהם מגדירים זה לקוחות שלך. כן. בין השאר. בין השאר. בין השאר. תגיד לי, מה עם הסיפור הזה עכשיו של חברון? אז היום, בוא... ראינו חצי... בדיוק. חצי עובדה. אז היום היה דיון, ומתגלה שהסרטון שפורסם במהלך סוף השבוע בערוץ התקשורת, הוא סרטון ארוך. מה אתה אומר? לא מתאר... את כל המקרה. שמעת, אילן, סרטון ארוך, לא ידענו. מסתבר שהיום... חשבנו שהסרטון שלם, מה אני אגיד לך? מסתבר שהיום במהלך הדיון, מודה נציג המשטרה בנתונים הבאים. הוא מודה שיש להם מצלמות האבטחה, שמצלמות האבטחה מתעדות את כל האירוע. ואיך התחיל האירוע? עומדים נערים יהודים באותו רחוב, אחד מהנערים היהודים דוחף את חבר שלו. הם משחקים ביניהם, דוחף את חבר שלו, מתווכחים ביניהם, באותו זמן עובר אותו מתלונן, שעוד מעט אנחנו נספר איך זה... הוא תמים? הוא תמים המתלונן הזה? בכלל לא. אוקיי. עוד מעט נספר איך אנחנו מגיעים לאחיו גם. עובר באותו זמן מתלונן. עכשיו, זה שדחפו אותו, פגע במתלונן. משם, במקום שהמתלונן יגיד, באו, אמרו, סליחה, הכל טוב, משם מתחילה קטטה. לא כפי שמתארים את העובדה שהם הוא הולך ברחוב ורצים אחריו והתנפלו עליו. עכשיו, נתון נוסף שחשוב לדעת, זה שארבע שעות לפני המקרה הזה, במקרה, צירוף מקרים מאוד גדול, אחיו במקרה טוען שגם הוא הותקף, ומגיעים המשטרה ולוקחים את אחיו. עכשיו, יש שתי אופציות. או שהם באמת משפחה של מסכנים ומשפחה של עלובי נפש. ומותקפים. או שהאופציה השנייה נראית לי יותר סבירה זה שהם מחפשים פרובוקציות, ממתינים לשעת הכושר, הם מכינים את כל הצילומים. הרי לא במקרה אותו בחור מצלם עם הפלאפון מחוץ לרחוב. זה אופציה שלישית, שגם משלמים להם. נכון, הרי מה עשו? הרי כמה שילמו הרבה כסף לאותו בחור שצילם את המקרה של אלאור עזריה? מי צייד אותו? אני מזכיר לכולם, מי צייד אותו באותו מצלמה? בצלם. עכשיו, השילוב מקרים הזה, בשילוב העובדה שבגופי התקשורת הולכים ומפרסמים סרטון ערוך ומגמתי, הביא את בית המשפט
כבר קבע את תנאי שחרורם. אמנם אמר, חבר'ה, אני נותן לכם עוד יומיים שתסיימו את פעולות החקירה, אבל כבר קבע את תנאי שחרור. קבע את תנאי שחרור בעניין. איך זה יקבל, לפי מה שאתה מכיר את החומר? בסופו של יום אני חושב שהתיק הזה לא יהיה תיק כמו שהם טוענים, של תקיפה גזענית. אגב, כל גופי התקשורת, החייל הותקף. החייל היום הודע השוטר שהחייל טען במשטרה שהוא לא הותקף. שהוא היה חלק מזה שהפריד בין הקטטה, והוא קיבל מכה. אני אומר שבסופו של יום, אם זה ייגמר בכתב אישום, לכל היותר בקטטה. וקטטה זה אומר ששני הצדדים היו חלק מהאירוע. ואביה שלום היקרה, מחכה שנראה את הסרטון שלה. הנה. היי בועז, מירב כהן, השרה לשוויון חברתי, בסוף השבוע האחרון יצאה באמירה ואמרה כי אין לה אמון בראש הממשלה בנימין נתניהו, בעוד היא מכהנת תחתיו. האם זה הגיוני ששרה שמכהנת תחת ראש הממשלה בנימין נתניהו יוצאת בהתבטאויות כאלה? במידה ואין לה אמון בראש הממשלה שלנו, האם היא יכולה להמשיך לכהן בתפקידה כמו שהיא? אביה, שלום, פשוט צודקת. תשמע, זה מזכיר לי, לא יודע אם אתם זוכרים. צייצתי משהו, אבל לא את כל הציוץ המלא, לא כל, אי אפשר להכניס בטוויטר כמה שאתה רוצה, אתה יודע, זה עד מספר. זה גם שם יש סתימת פיות, סתימת מילים, סתימת אותיות. ראש הממשלה בזמנו, סמוטריץ' ככה זרק לו איזו יציאה ואמר לו, או שאתה מתנצל או שאתה הולך הביתה. בנט זרק לו משהו בנושא ההתיישבות, אמר לו, או שאתה מתנצל או שאתה הולך הביתה. כמו תתלה, השניים חזרו, נשארו. מירב כהן, ממשלת כליים הזאת, באה ואומרת, אין לנו אמון בראש הממשלה, היא שרה. איך זה יכול לעבוד, אילן? איך זה יכול לעבוד דבר כזה? תראה, שוב, זו תוצאה של תוצאות הבחירות. אז בוא נלך לבחירות, מה זאת אומרת? תפרק. קודם כל, אני בעד שנלך לבחירות. הייתי מאוד רוצה שנלך לבחירות. הייתה הסיטואציה, ודיברנו עליה, שנתניהו נדחק בגלל כל הבגצים והניסיון לפסול אותו, לסיטואציה שבה הוא ניסה להקים ממשלת אחדות כדי שלא יפסלו אותו. ואחרי שהוא כבר עשה את זה ועבר, הוא אמר, טוב, אני עכשיו לא אשבור את הכלים, ואני לא אלך לבחירות. אבל הוקמה פה ממשלת אחדות, שזו התוצאה שלה. יושבים פה שרים בצד אחד, ולמעשה תוקפים את הצד השני. עכשיו בוא אני אומר, כמו שהגברת מירב כהן, שרה מרב כהן תוקפת את נתניהו, יכולים גם שרים בליכוד לתקוף את גנץ. זה האמת היא שזה קצת הדדי הסיפור הזה, לדעתי. זה לא הדדי. גנץ הוא לא ראש ממשלה עם כל הכבוד. אוקיי, אז הוא יהיה ראש ממשלה. הוא גם לא יהיה ראש ממשלה. יכול להיות, אבל עם כל הכבוד. אבל אני אומר שלדעתי, אם אני גנץ, אני אומר לה, גברתי, תקשיבי, את לא יכולה לתקוף את ראש הממשלה, כי מחר בבוקר, כשאני ראש הממשלה, הם יתקפו אותי. הוא מפחד להגיד לה, מה אתה רוצה לסבך אותו? אני אומר, אבל המצב הזה ברור שהוא לא תקין. כל הסיטואציה היא לא תקינה, אנחנו צריכים לדעתי לשנות אולי את שיטת המשטר, שיטת הבחירות, יכול להיות שצריך לתת אולי איזושהי תוספת של חברי כנסת לאותו צד שזוכה בבחירות, כדי שיהיה לנו ראש ממשלה יציב, שיוכל לכהן. ברור שהסיטואציה היא לא טובה, אבל זה... חצ'בי, יכול להיות אצלך במשרד בשותפות, חצ'בי ושות, אני יודע, שמישהו מהעובדים יגיד, אין לי אמון בעובדים חצ'בי? לא, זה לא יכול להיות. אצלי זה לא יכול להיות, וזה גם לא יכול להיות במקומות פרטיים. אנשים מרשים לעצמם כשמצויים במקומות ציבוריים. זה גם לא יכול להיות בממשלת הימין הקודמת, כי נתניהו נתן לו אולטימטום. זה רק מוכיח את הדבר הבא, שחייבים בחירות כמה שיותר מהר. אם באמת אנחנו רוצים ממשלה שתמשול, ממשלה שתביא את האג'נדה הימנית ותממש את האג'נדה הימנית, צריך בחירות. הרי בסופו של יום אנחנו חיים את המציאות. נתניהו יכול לפטר אותה מבחינה פורמלית, הוא לא יכול לפטר אותה, אגב, לא יכול לפטר אותה על פי ההסכמים הקואליציונים האזויים שנחתמו, שכל צד לא יכול לפטר את הצד, את שרים של הצד השני. שנית, הוא גם לא יכול לפטר אותה, כי הוא יודע שברגע שהוא מפטר אותה, יום למחרת יש בחירות, ועל פי ההסכם הקואליציוני האזוי הזה, אם הממשלה הולכת לבחירות בגלל ראש הממשלה נתניהו, באופן אוטומטי, בני גנץ נהיה ראש ממשלה. והדבר הזה, מה שנקרא, לא מצב שהוא עדיף לצד הימני במפה, אבל אני אומר לך, בועז, אני סבור שהממשלה הזו תחזיק לכל היותר עד סוף שנה. טוב, בוא נראה אם היא תחזיק עד סוף שנה. תלוי גם בקורונה, צריך לומר. זה בהחלט, זה נכון. איתית, כן, זו נקודה. בדיוק, לא קורונה, כבר היינו במקום אחר. גם לא היה תירוץ של ממשלת חירום, כאילו, מה גנץ כבר עשה בשביל הקורונה? רדף אחרי החיידק, מה הוא עשה? כלום, כלום, הוא עושה מסכה, לפעמים. היום ראינו עם יולי אדלשטיין שלא כולם שמים. גיתית שואלת, מבקשת לשאול אותך אילן ציון ואותי, כאן איכן עומד נושא מנדלבליט, היא גם שואלת על ממד החמישי, איכן זה עומד. מציק לציבור שלא מטפלים בנושאים האלה. יושב, שוב, אתה יודע מה, אנחנו תוכנים את העניין הזה, אבל אנחנו נמשיך לתחון אותו עד שיכנס למישהו לראש. יושב היום, כפי שאמרת כבר לא פעם אחת, בצומת ההחלטות. האדם הכי משמעותי בצומת ההחלטות, כי הוא
מזיז ימינה או שמאלה מה שבא לו, עושה מה שבא לו, לא שואל אף אחד, אפילו בנושא של מבואות יריחו, אני אומר, בהתחלה אני זוכר, הוא אמר, לא, אי אפשר לאשר את מבואות יריחו, הח"כים קמו עליו, אמרו, לא נשאל אותך, פתאום הוא מצא איזה חור קטן, שאפשר לטפל בו וכן לאשר. ואת חוק ההסדרה, בגלל לא התקבל לבג"ץ. איך אנחנו... תראה, אתה מסכים איתי שזה תלוי רק בחברי הכנסת? זאת אומרת, אם הם יקומו ויגידו, אנחנו מפטרים את האיש הזה אחרת, זה לא ייגמר. אני חייב לומר שקודם כל אנחנו חייבים שחברי הכנסת שלנו יקבלו המון כוח, המון אומץ. אני לא רואה חבר כנסת כרגע אמיצים עדיין, שעושים שום דבר. תראה, כל הסיטואציה כרגע צריך להבין, זה לא בדיוק מנדלבליט. זה מי שעומד מאחורי המנדלבליט, מי שמאשר את כל הפרסה שאנחנו רואים כרגע. והפרסה הזו בעצם מאושרת על ידי שופטי בגץ. שופטי בגץ עומדים מאחוריו, כן? ולמעשה, הוא השליח שלהם, הם מאשרים לו בעצם לבצע כל פעולה אפשרית, לא ניתן בעצם לאתור אליהם, כי הם ישר יגנו על מה שהוא יעשה. לכן, מה אמור בדיוק לקרות, נכון? גם אם למשל ינסו לפטר אותו כרגע, כן? תוגש עתירה, מן הסתם שוב יאשרו אותו והפרסה הזאת יימשך. מנדלבליט צריך להבין, הוא אדם חלש, הוא איזה כלי פיון בידי בגץ, אנחנו למעשה מדברים על בגץ כל הזמן. ומגינים עליו גם ספציפית, כי הם יודעים שהאבן הזו, מנדלבליט הזו, זה אבן שאם אנחנו נערער אותה, כל החומה הזאת... היחיד שנלחם בו זה אגב שלמה קרעי, צריך לומר גם את האמת בדברים האלה. מאי גולן קרא לו גם ללכת הביתה. אנחנו רואים עוד קצת, מדי פעם ככה מתחילים לצוץ חברי כנסת בעניין הזה, וזה חשוב. ובואו נראה קצת מה קורה בפרוטוקולים של הבחירות, שואלת נורי תלם, אם יהיו בחירות, שוב יגנבו לנו קולות וישפרשו בחירות, אולי נדבר על זה אחרי ההפסקה, רק נזכיר, הזכרנו את מנדלבליט, מנדלגייט, מחר יש הפגנה בחיכר גורן בפתח תקווה, שקוראת למנדלבליט ללכת הביתה, להתפטר, ההפגנות האלה מצוינות, שידע מה העם חושב, ויש גם בעצרת בשבוע הבא שאתה. נכון, אז קודם כל נעשה סדר, קודם כל מחר ב7:30 בערב, יש בגורן בפתח תקווה, יש עצרת שקוראים לה מנדלגייט, בנושא של מנדלבליט, ליד מנדלבליט, אני יש שם, אני אנעם, יהיו שם נועמים רבים, ויש את העצרת המרכזית בשבוע הבא, 23 ביוני, תל אביב. ברחבת מוזיאון תל אביב, אמורים להיות שם אלפים של אנשים, אני מנחה את האירוע הזה, זו העצרת שהולכת, אנחנו הולכים בעצם לדבר על בגץ, על התקשורת, ועל כל השיח הפוסט-ציוני הזה שאתם צריכים להילחם. טוב, בוא נעשה כאן התערבות, אני שם כסף כמה שאתם רוצים. שדוברות המשטרה לא תדברר את ההפגנה שלכם. כן, כן, כן. בתל אביב, בניגוד להפגנות השמאל. כן, כן, נכון. בוודאות, דוברות משטרת ישראל. זה ברור. מה לה ולהפגנות הימין? מה לה ולרוב העם? הרי הם מייצגים את המיעוט. גם כשיש איזה קשקוש באיזה כפר, הם כותבים נגד היהודים שאולי, לא בטוח, שאולי עשו את זה. אבל כשהערבים זורקים כל יום, כל היום, גם היום, שמשות של כלי רכב, גם היום, נופצו. איפה המשטרה? יוק, לא קיים. לא קיימים, לא קיימים. איך אני מחכה שאוחנה יעשה לכם סדר גם במחלקה הזאת? והוא יעשה, כל עוד הוא שר, גם עם בחירות, שלושה, ארבע, הוא יעשה סדר. אני חושב שהוא יספיק עוד לעשות סדר בעניין הזה. הוא מנצל כל יום ויום. אחרי ההפסקה נדבר על יזהר שי עם המינוי הזה. יש לנו טור כזה מהבית שמגיע, וגם אם תרצו יהיו כאן יהודה שרבני מיד, כל הדברים האלה, וגם עוד תגובות ונושאים שלכם הבית ככל שנספיק. מיד. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים, מצטרף אלינו יהודה שרבני, אם תרצו. אדן בועז. אם תרצו שהיא לא תהיה, היא תהיה. ככה זה עובד. עוד מעט נדבר על היא תהיה, לא תהיה, כל מה שקורה כאן, איך מסתלבטים עלינו כל הזמן מחדש. אבל לפני זה כפיר וייס מעלה פה מחדש את חוק המצלמות. הנה. שבוע טוב בועז לך ולכל בית ישראל. רציתי להעלות את נקודת חוק המצלמות. חשוב מאוד שלבחירות הבאות נגיע מוכנים, ושאף קול לא ייגזל לגוש הימין. כמו כן, חשוב מאוד שנגדיל את קולות הימין ונפנה לקהל יד נוסף, כמו למשל ציונים שהגיעו אלינו ממדינות דרום אמריקה ודוברי ספרדית. תודה ושבוע טוב. טוב, תודה לכפיר וייס בעניין הזה, חוק המצלמות, מה דעתך? אני לא בעד, לא מה תשמע למה. אוקיי, אז אתה מפתיע אותי. אני אגיד לך למה. למה? אני אגיד לך למה, כי במילא זמן הם יצלמו, אתה חושב שיתנו לנו את זה ועדת הבחירות לראות, או מישהו ייתן לנו, הם מסתירים את כל החומר. כן. אם מראים את החומר, אם אנחנו נראה את התוצאות של הבחירות, לא צריך מצלמות. אנחנו לא יכולים לראות אותו. אוקיי, אני אומר כזה דבר, אנחנו נמצאים בעידן מודרני, יש היום אמצעים
טובים מאוד לזהות אנשים לפי תווי פנים, לא רק מצלמות רגילות, אפשר לצלם מישהו ולזהות שזה בן אדם, נכון? לפי תווי הפנים שלו. אני רוצה זיהוי ודאי. מה בגץ יעשה לך על זה? אחד לאחד, לא בסדר. תווי פנים. הוא לא נותן לך לבדוק קורונה, אתה רוצה תווי פנים. תעבור קודם את מנדלבליט. אוקיי, בסדר. אבל אני אומר, מיד נעבור לחלק ב' של מה שאתה אומר. אבל קודם כל, אני לא יודע על מצלמות. בוא נעשה זיהוי פנים של בן אדם. מי שמגיע להצביע, מה הבעיה הגדולה? נוודא אחד לאחד שזהו. בוא קודם כל נתחיל עם זה. עכשיו, נכון שאתה צודק שיש פה ועדה, יש פה בעיה אחרת, והיא שוועדת הבחירות המרכזית נשלטת שוב על ידי הפתעה, בגץ, אוקיי? גם בגץ שולט בהם. צריך לעשות שינוי בחוק, שחברי ועדת הבחירות, אנשי הציבור, יוכלו להיחשף לכל מסמך, אחרי הבחירות, לכל מסמך שהיה קשור לבחירות. כל ההצעות האלו של חוק המצלמות, חוק המיקרופונים, כל החוקים שיכולים להיות. אם חברי ועדת הבחירות, שהם חברי הכנסת, לא יכולים להיחשף לחומר הגולמי, כל חומר שיהיה, לא מעניין. לא מעניין. אני מסכים שזה נכון. לדעתי בעניין הזה, תראה, שנת 2020 עדיין אנחנו מסתובבים עם פתקיות ביד, במקום כמו בארצות הברית, אתה יודע, שזה יהיה דיגיטלי ו... ככה זה גם לא ייצור זיופי. אז יגידו שפוטין יתערב, אני יודע, אבל בדיוק. אבל אפשר לגבות גם את זה, אפשר גם זה וגם זה. נכון. אפשר שניהם לעשות, ואם אין התאמה נפסל. אפשר למצוא את הפתרונות. אנחנו יודעים שיש זיופים נרחבים מאוד במגזר הערבי, אנחנו יודעים את זה. אבל בואו, אני רוצה רק להתקן, כי אנחנו כאן אוהבים גם לעקוב אחר הדברים שמבוצעים. אגב, תמשיכו לשלוח לנו סרטונים, חברים. אני רואה ששולחים לנו כאן סרטונים עם דעות לתוכניות הבאות. תמשיכו לשלוח סרטונים, הדברים שאתם רוצים שנדבר עליהם. פוליטיקה, דברו גם על פוליטיקה, כל מה שאתם רוצים. אתם יכולים לדבר גם על בעיות אחרות, לא רק פוליטיקה כמובן. ואחד הדברים שהעליתם כאן בתוכנית אתמול היה הנושא של החסימות ברשת החברתית פייסבוק, נחסמים בעיקר, או אולי רק, אני לא יודע, אבל בעיקר גולשי ימין שכותבים דברים מסוימים. חברת הכנסת איילת שקד לקחה את הטיפול הזה על עצמה, שוחחתי את היום לעשות מעקב, לראות מה קורה, קיבלה ים פניות, ים, כמות מטורפת של פניות, ומוטיב שחוזר על עצמו, שימו לב, חברים, יקרים, מוטיב שחוזר על עצמו ונחסמים עם הסיפור הזה, שלחנו גם את מישל מכלין שלנו, הכתבת שלנו בחדשות 04-04 להגיב באותה צורה, קיבלה התראה מפייסבוק. ומה היא הגיבה? היה פוסט, תכתבו דברים שלדעתכם אינם קיימים. היא כתבה, עם פלסטיני. בום! יש כאלה אלפים! היא קיבלה גם חברת הכנסת איילת שקד, ים של אנשים שנחסמו, כי הם כתבו שאין דבר כזה עם פלסטיני. צריכים שיעור בהיסטוריה דחוף. פייסבוק? אבל הם שירים את ההיסטוריה. צוקרברג עושה שיעור בהיסטוריה. הוא לא מעורב בזה בכלל, שתהיו בעניינים, אומרים צוקרברג, הוא בכלל לא יודע מה קורה, זה לא מגיע משם. אני רוצה להוסיף, אני אפילו הקמתי איזושהי קבוצה, נפגעי פייסבוק לא שותקים, והתחילו להיכנס אליי המון המון הודעות. הקבוצה נמצאת בפייסבוק? לא, היא נמצאת בוואטסאפ. לא, אני חייב לומר לזכות פייסבוק, למרות שגם אותי שם הגבילו, בגלל שציטטתי את השר דודי אמסלם, אנחנו פייק ניוז, על פלי המשרוקית של גלובס, ששורקים עקום, הם לא יודעים לשרוק. אבל זה יטופל, זה לא הנושא. אבל אני חייב לומר, כשמבקרים את פייסבוק, בתוך פייסבוק, על זה הם לא בסדר. אני יכול להגיד לך, תראה, פייסבוק צריך להבין, זה מונופול עולמי. יש מספר חברות מאוד קטן, אי אפשר להתמודד עם פייסבוק בצורה, אתה לא יכול להחרים את פייסבוק. פייסבוק זה בעצם סוג של עולם שאתה חייב להיות חלק ממנו. לכן, מאחר שהם מונופול עולמי, אסור להם בתכלית האיסור להשתמש בכוח המונופוליסטי שלהם כדי לפגוע בחופש הביטוי. בטח אם זה פגיעה בחופש הביטוי שהיא מוטט בצורה מאוד ברורה כנגד הצד הימני, רואים את זה גם בארצות הברית. עכשיו, אני אומר, אנחנו לא הולכים לוותר בנושא הזה, אנחנו נפעל מול פייסבוק, גם בארץ וגם בארצות הברית, דרך אגב... אבל הרגע אמרת שאי אפשר לפעול נגדם. לא, אני אומר, סליחה, לא נכון, לא אמרתי. אמרתי, אי אפשר להחרים את פייסבוק, אבל אפשר לפעול נגד פייסבוק. לא, אבל אני חושב... אפשר, רגע, שנייה, אפשר לפעול נגד פייסבוק, גם בייחוד בארצות הברית, גם בסנאט, גם ברשות הסחר העולמית, הם שילמו כנסות מאוד כבדים, למשל, הייתה פרשה בארצות הברית, פרשה מאוד מפורסמת, של גניבת מידע, הם שילמו 5 מיליון דולר פיצויים, אני לא טועה, סכומים כאלה, אלה דברים שמטרים אותם. זה גם לא מצב נשיאותי על זה, של טראמפ. נכון, אבל אסור לוותר להם, זו גישתי, אסור לוותר להם, צריך ללחם איתם. צריך ליצור נגדם איזשהו מאזן אימה מהצד שלנו. כן, אבל השאלה היא, פייסבוק אין ספק, זה משהו עולמי, מה שנקרא, אי אפשר בלעדיו, אבל השאלה היא, מי מדווח לפייסבוק? זאת אומרת, לפייסבוק, נראה לי שאני לא טועה... יש גם אלגוריתם וגם דיווחים. יש גם דיווחים. עכשיו, בנושא הזה צריך לבוא פה איזושהי רגולציה, איזושהי חקיקה מטעם הכנסת בנושא הזה. כי אם יושבת כמו שאנחנו יודעים שמי שמדווח לפייסבוק זה המשרוקית של גלובס, לא?
עכשיו, שאלה מי האנשים שעומדים שם עכשיו, איך... מה השאלה? אני אומר, חסמו קיצוני. אז אני אומר, אז איך עכשיו... הראש שם, היה משלום עכשיו. רגע, אז איך גוף תקשורת שהוא... הגלובס הוא גוף תקשורת, אפילו שיש איזושהי אחות קטנה שלו, שזה המשרוקית של גלובס, איך הוא בתוך גוף תקשורת, הוא בוחן תקשורת. זה לא יכול להיות, זה נגדל. איך מנדלבליט ממלא מקום פרקליט המדינה? איך הכל פועל? ולכן צריך פה חקיקה... בנושא הזה, חקיקה, הרי זה חופש הביטוי לכל דבר ועניין. נרשמו טילי טילים של בית משפט העליון על חופש הביטוי, כמה חופש הביטוי חשוב, כמה חופש הביטוי זה דבר שבמדינה דמוקרטית צריך לתת לו אורך רוח, להשתמש בו באורך רוח. אבל שוב פעם, כל הטענות האלו זה רק מה שנקרא חופש הביטוי זה שמאל. כשמדובר בימין זה כבר הסתה, זה לא חופש ביטוי. טוב, אני רוצה עוד משהו שהוא לא חופש הביטוי, אבל זה חופש הסטלבט עלינו. נכון. שאנחנו חושבים שאנחנו עושים משהו, עושים וי, כלום זמן לא עובר. משילות ובגץ ביחד. אתה יודע מה, אני אנסה ככה... בוא נסביר על מה מדובר. סיפור של כבר קרוב לשנתיים מערכת המשפט והמדינה נמצאת בו, ואני אנסה ככה לתמצת את הצופים. יש פרופסורית בשם פרופסור יעל עמיתי מאוניברסיטת בן גוריון שבנגב, שהיא בעצם פרופסורית למדעי המוח, ובשנת 2002 היא חתמה על עצומה שקוראת לחיילים לסרב לשרת בשטחי יהודה ושומרון. זאת אומרת, פציפיזם, בדיוק, קרה לסרבנות מצד חיילי צה"ל. בשנת 2018 השר אופיר אקוניס פוגש אותה כאשר היא רוצה להתמנות לקרן מחקר למדעים בין ישראל לגרמניה, קרן עולמית שמשפיעה מאוד מאוד גם על המדיניות וגם על מחקרים. ואקוניס, כמו שר טוב בממשלת ישראל, ישר אומר, הלו, האישה הזאת היא תמכה בסרבנות, חתמה על עצומה, אני לא מקבל אותה. מה עשתה היא והחברים שלה מוורה, מהוועדה של כל המרצים? בגץ. כן, נכון? הלכו לבגץ, עתרו לבגץ. בגץ עצמו, מה הוא עשה? האם הוא קיבל את עמדת השר, את עמדת המדיניות של המושל? לא, אמרו לשר אופיר אקוניס, תשמע, אתה צריך להחזיר אחורה ולפתוח את הדיון מחדש. לאחר שהתקיימו הבחירות, השר אופיר אקוניס כמובן לא מינה אותה, והגיע לפה שר חדש בשם יזהר שי, שר המדע, והוא החליט למנות אותה שוב, ואמר, בטיעון שלו אמר שאנחנו מחובתנו לאפשר גם חופש ביטוי. אני רק רוצה לתת לך ציטוט קצר, שהניצחון שלה התרחש... תיזהר אם אתה מצטט שהמשרוקת של גלובס לא, מדווח, כן, אני רק רוצה להגיד לך מה היא אמרה... סגרו לך את הדלת בבית, לא תוכל להגיע. היא אמרה לכתבת של ויינט, סולם הערכים ניצח. אתה צריך להבין, סולם הערכים של פציפיזם, של סרבנות לחיילי צה"ל, ניצח, זה מבחינת הערכים. ולדעתי, אזרחי מדינת ישראל צריכים להבין שזה לא דעה לגיטימית. אנחנו יכולים להתווכח בין החברה הישראלית, בין ימין לשמאל, אבל הבעיה אחרת, חג'בי, גם כן, אני רוצה גם מילה שלכם בעניין הזה. תשמעו, נעשים דברים, ואז מגיע החדש, הבא בתור, משנה את הכל. כאילו, כל מה שאנחנו מצליחים לעשות, נופל. אנחנו אולי מצליחים יותר אצל חיילי צה"ל ודברים כאלה, כי זה קונצנזוס ודברים כאלה, אבל אני אתן לכם את הדוגמאות. מגיע השר גנץ, מבטל את ההחלטה של בנט עם העברות כספים. מגיע יזהר שי, מבטל את ההחלטה של אקוניס. וזה דברים שעשינו עליהם וי. אז אני אומר לך, תראה, אני חושב שזה דבר הגיוני, ששר חדש יוכל לבטל החלטות קודמות, זה דבר אחד. מצד שני, מה שיהודה אמר פה, לדעתי, הוא מאוד מאוד חשוב, הוא בדיוק נגע בנקודה. הנקודה היא, הוא אמר, שימו לב, הוא אמר שזו לא דעה לגיטימית. זה משהו שהוא מחוץ לחופש הביטוי. צריך להבין, חופש הביטוי הוא לא אינסופי. לקרוא לסרבנות של חיילי צה"ל, זה בבירור במדינת ישראל, מחוץ לחופש הביטוי. אי אפשר לאפשר את זה. ולכן זה בדיוק נגעת בנקודה. פה הבעיה. זאת אומרת, אקוניס צדק ב-100% כאשר הוא לא אפשר לה להיבחר, כי עשתה מעשה מאוד חמור, הוא מחוץ לחופש הביטוי, ויזהר שי הוא הבעיה פה כרגע. כן, אבל זה לא חותר את הבעיה. יש שבגץ מגן עליו, בגץ מאפשר את האמירות... אז הבעיה זה החוק. החוק זה בגץ. יש פה גם חלק לא מבוטל של אקוניס בנושא הזה, מכיוון שבגץ הוא ביטל את מה שהחליט השר אקוניס, אבל הוא לא... היה עוד בגץ אחרי זה, שחייב אותו למנות אותה, ובגץ דחה אותם, הוא ביטל את הזה. עכשיו, אקוניס היה צריך לדאוג שהוא, ביותו שר, למנות. בגץ לא חייב אותו למנות אותה. הוא היה צריך למנות מישהי אחרת בזמן הזה. ברגע שהיה מישהי או מישהי אחרת, ברגע שהוא היה ממנה בתקופה שהוא היה שר, לא היה ניתן לבטל את המינוי הזה. ומה שקרה, okay. הוא לא הספיק לעשות את זה, בא מה שנקרא דור אשר לא ידע את יוסף,
והם... אבל שימו לב לגורם, הגורם המשפיע פה על כל הסיפור הזה, בעצם בגץ. כאילו, אין ספק, אין ספק. אי אפשר לממש אג'נדה, אי אפשר לממש אג'נדה. אתה נבחר ציבור, אתה רוצה למנות אנשים שאתה חושב שסולם הערכים שלהם הוא גבוה, יש בוחר ששולח אותך לשם כדי שתמנה את האנשים האלו, אתה ממנה, ובאים אליך, אומרים לך, אדוני, אתה, המינוי, מה שאתה חושב, במילים אחרות, מה אמרו בגץ, השר אקוניס, מה שאתה חושב לא נראה בעינינו, לא נשמע לנו כסולם נכון של הערכים, ולכן אנחנו נבטל את ההחלטה שלך, ואתה תלך ותביא מישהי או מישהו אחר, וחבל שהוא לא מינה באותה תקופה. מה אתם יכולים לעשות בעניין הזה, חוץ ממחאה או... תראה, אם תרצו, נמצאת באקדמיה, והסטודנטים שאני אם תרצו עדיין לא אמרו את המילה האחרונה, גם לא בדבר הזה. כמובן, המאבק שלנו... בחוץ תפגינו מתחת לבית שלי, זה... יכול להיות שזה גם יקרה, תשמע, זה דבר רזוי ומחפיר, הוא... או היום אמר, תשמע, אני מאוד אוהב את חיילי צה"ל, אבל זה דעה, וצריך לקבל דעות בחברה הישראלית. אני מאוד אוהב את חיילי צה"ל, אבל לדפוק אתכם. זה לא דעה בחברה הישראלית. כן, זה במילים שלו. בחירות ויפה שעה אחת קודם. בחירות ויפה שעה אחת קודם. ומה? בחירות ויפה שעה אחת קודם, לא משנה. תהיה שעה יפה אחת קודם, אחרי, או אחרי, שעה אחרי הבחירות, אם הם ישנו את החוק, אם יעשו. כי כבר היינו ממשלת ימין שלא עשתה שום דבר. בוא, צריך להגיד, מגבי השוד אומר. צריך להגיד פעם אחר פעם, לכל מי שאומר את האמירות האלה, שזה חופש הביטוי, שזה לא דעה לגיטימית, ואנחנו לא נעלה איתך שום שיח, וכל אדם שאומר, אני אומר, כל אדם שאומר, קורא לסרבנות מהסוג הזה, פשוט צריך להחרים אותו בצורה מוחלטת בחברה הישראלית. חד משמעית. אם אנחנו כחברה נחרים אותם, הבעיה הזאת תיפטר בצורה מאוד רצינית. אם אני זאף עם השעות, אני לא אהיה פה. ראש הממשלה בנימין נתניהו שוחח לפני דקות אחדות, הודעה שאנחנו מקבלים מזכיר המדינה האמריקאי מייק פומפאו, הודעה לו באופן אישי על הפעולות החשובות נגד בית הדין הפלילי הבינלאומי בהאג. כמו כן, השניים דנו על איראן ועל ההתפתחויות באזור. יפה. אילן, יהודה, אביחי, תודה רבה. תודה רבה לכם, שולחי הסרטונים, כל המגיבים ברשת החברתית. עד כאן, האולפן הפתוח. מחר תוכנית אחרת, אני לא אהיה כאן. יום רביעי נשוב. המשיכו לעקוב אחרינו, המשך צפייה מנה ולילה טוב מירושלים.